חבריי, סייעתא דשמיא גדולה, אלפים ורבבות זכו ונהיו חלק, לקחו חלק להיות שותפים במהפכה הגדולה של הערה, להעיר את אור האמונה ולהבעיר את אש האמונה. שעו שעות ספורות נשארו, קריטיות ממש להשלמת המשימה. כל אחד ידע, כל תרומה שלכם היא חשובה שנגיע ליעד שלנו. לכן כל אחד יצטרף, או ירים טלפון למוקד, או שישר כבר יעביר את התרומה שלו, ילחץ על הלינק, יקשה איזה פעולה ויצטרף, יהיה חלק המהפכה הגדולה. בוודאי מהשמיים יברכו אתכם בכל הברכות, תראו כל הישועות, עין בעין, אמן כן ירצו.